בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נעשה שיעור מעניין, אני אשמש בשיעור הזה רוב השיעור קריין של ספר, יותר נכון קונטרס, חוברת שכתב אותה הגאון רבי בן ציון מרדכי חזן. הוא היה רבו הספרדי של הרובע היהודי שבעיר העתיקה, היה מנהל של ישיבת פורת יוסף ושושנים לדוד, הוא היה עורך של ספרי בן איש חי. הוא נולד בחודש סיוון, תפרש למד זין, בבגדד שבעיראק. הוא היה חזן, לכן גם קראו למשה המשפחה שלו חזן, ויום אחד שמע אותו המואזין במסגד המוסלמי, אמר לו, אתה צריך להיות אצלנו חזן. אז הוא ברח והגיע לארץ, וכאן בארץ הוא בא ופתח את ישיבת לידת הבבלים, שושנים לדוד, ועוד, הוא חיבר כמה וכמה ספרים, מילה דאספדה, ספר תיקון הכללי, כל מיני תיקונים מלוקטים מספרי הקבלה, דרושים לכל שבתות השנה. הוא הוציא את הספרים של הבן איש חי, רב פעלים, קנון אל נאסא, זה חוקת אנשים, נפלאים מעשיך, משל ונפשל, חסדי אבות, עצים ופרחים, ועוד כתב עוד כמה וכמה חיבורים, הוציא כמה וכמה חיבורים של רבותינו הקדמונים, רבי עבדאללה סומך ורבי חיים פלאג'י ועוד. אבל מהספרים הבודדים שהוא כתב, זה נקרא השם הספר מעשה נורא של הרוח. זה השם של הספר. מה זה מעשה נורא של הרוח? מעשה של רוח שהייתה אצלו. והוא כותב את הכל עם תאריכים, עם שמות של האנשים שהיו שם, וגילו את הדבר הנורא הזה וכו' וכו'. והתכלית של הסיפור הזה זה שידע שיש אלוקים שופטים בארץ. מה זאת אומרת? שידעו שבעצם הסיבה היא לא בשביל שיגידו וואו איזה צדיק, איזה קדוש, איזה זה, לא. שידעו שיש אלוקים שופטים בארץ. הוא כותב ככה בהקדמה, דברי המוציא לאור, אנוכי המוציא לאור את המעשה הנורא הזה של הרוח. יען כי הייתי עם החכמים, ישמרו צורם וגואלם ביום ג' כפי אב הנחמות, יחדשהו, יהפכהו השם לטובה. ובעיניי ראיתי ובאוזניי שמעתי את הגדולות ואת הנוראות, ועדי בשחקים, כי כל זמן אשר יעלה עלי זיכרון היום ההוא, ובפרט אותה שעה שיצא הרוח מגוף האישה, והצעקות האיומות והנוראות שצעק הרוח, כל עצמותיי יוחזה מורעד, והרכובותיי דלדה נקשן. אני רועד מפחד. לפי שהיה, נימנו גם כן להקת המונים, ועיניי ראו ולא זר, כי מהיום ההוא והלאה חזרו בתשובה קצת, ונכנעו לפני הקדוש ברוך הוא. גמרתי אומר להוציא לאור את המעשה הזה, ולשולחה בכל תפוצות ישראל. למען יכירו וידעו את מעשה השם כי נורא הוא, ובלי תפונה כי עם קדוש ישראל, הכוונה בלי סופק, כשומם את כל זה יזהרו מן הכעס הרבה מאוד, כי כל זה הוא מתהווה מרוב הכעס, וזיל קרי בספרי דבר רב האריזל שכל זה הוא מתהווה מן הכעס, וכשהרציתי הדברים האלו שהיו עם לבבי לידיד נפשי החכם בן ציון חזן, נתרצה לכתוב את המעשה הזה ולמוסרה בידי ולהדפיסה, ויהי רצון מלפני הקדוש ברוך הוא שיזכנו לחזור בתשובה שלמה, וזכות הרבים אשר על ידי קריאתם את המעשה הזה יערערו בתשובה, יעמוד לי ולזרעי ולזרע זרעי עד סוף כל הדורות. הכותב וחותם הצעיר שבתאי רחמים מזרחי, הוא היה מהמוציאים לאור, ואת המעשה עצמו כתב הגאון רבי בן ציון חזן. דרך אגב, באותה תקופה גם היה רבי יהודה פתאיה, שגם היה מרבותיו, מתלמידיו של הבן איש חי, שגם כתב ספר שלם על כל הדברים הללו. ו רוחות מספרות, ואנחנו נתחיל את המעשה, מעשה נורא של הרוח. ביום ג' לסדר עקב, פרשת עקב, חי לחודש אב הנחמות, יהפכהו השם לטובה, שנת תף רש סמך ג'. זאת אומרת, אנחנו היום, זה 120 שנה. שלב הייתי בביתי, והנה כל דופק עליי פתח. דופק
ואז הגיע אליו הרב רבי אהרון החזרן במצוות. הרב אהובי, החזרן במצוות, כבוד הרב רבי ראובן שערבני. וכה אמר לי, יהיה ידוע לך ידידי שנכנסה רוח באישה לאה, תבורך מנשים, בת הרב כבוד מורנו ורבנו הרב רבי דוד כהן מערבי. זאת אומרת, הוא בא ומביא את הכל עם השמות. אשת יחזקאל רחמים הבבלי נרו יאיר, וזה לשלושה חודשים, גולה וסורה בידי הרופאים בראשבם כי חולי, עד שבא חכם אחד, מערבי, ושמו דוד שטרית, ואמר כי נכנס ברוח, וכתב לה איזה שמות, ועשו לפניה כתורת, והיה על השנו, והתחיל הרוח לדבר מתוך גופה, אשר על כן באתי לפניך, והבה תמים נלחנה יחד לבית האישה הנזכרת, ותראה בעיניך את הגדולות ואת הנוראות, ומידע ידן הבך, אני יודע בך, שהתגדלת על מים חיים, היה נובע אמרי חוכמה של הרב המפורסם, בכל הרי דורו, ופרס, והרביסטן, לאיש מופת, הוא הרב הגאון, רבי יוסף חיים, זה הבן איש חי, ראש גולת, דעיר והם בישראל בבל, ובוודאי לא ייבצר ממך מזימה, שאתה יכול לבוא ולחשוב איך לעזור לה. אני תהיו, לא נביא אנוכי ולא בן נביא אנוכי, ועניין נורא והיום כזה, צריך לו נגר ובר נגר, כוונה צריך איזה מישהו, תלמיד חכם, איזה מישהו גדול שיכול לבוא, מומחה, חכם בן חכם, ובעל מעשים טובים, ונשמתו גדולה כמו רבי חיים ויטל. זיכרונו לברכה. אומנם למחר בבוקר, אם ירצה השם, נלך יחד לראות דווקא. והדברים בסוד, ולמכסה העתיק, שלא יוודע שאנחנו הולכים. אומר, בוא, אל תפרסם את זה, וכו' וכו'. בסדר? וכך היה, שביום ד' בבוקר הלכנו, ונכנסנו לבית האישה, ושאלנו בשלומה, כי הייתה מיושבת בדעתה. ביקשתי ממנה שתגיד לי העניין אשר בגללו קרה לה כל זה. מה קרה לפני שלושה חודשים? פתאום. והתחילה לספר העניין מתחילה ועד סוף, אשר תוכן הדברים שעשתה מחלוקת עם שכנתה. רבה עם השכנה שלה, ובעודה מתקוטטים נכנסה היא לבית הכיסא, והיו מקללות זו את זו, בכעס וברוגל גדול, אחת מבחוץ ואחת מבפנים. היא בתוך בית הכיסא, והשכנה מבחוץ, כל אחד מקללות, ומה דבני ובני התחיל דעתה להתערף. ותוך כדי זה, התחילה הדעה שלה להתערף, והיא רואה שהרוח צוחק ומביט בי. היא רואה את הרוח. שאלתי אותו פעם ושתיים מי הוא ולא השיב וצוחק בפניי. ורבי בן ציון חזן אומר, שתוך כדי הסיפור, הרוח צוחק ומביט בי, ושאלתי אותו פעם ושתיים מי הוא ולא השיב וצוחק בפניי, ואני עזרתי כגבר חלצי וגזרתי עליו שיאמר מי הוא והשיב יהודי. שאלתי אותו מה שמו, שם אביו, שם אבו, והשיב צלח בן רבי אברהם עראקי. ושם אמו דבורה. ובשומי כל זאת, באתי במשפט אמו ואמרתי לו, אם כן, למה אמרת לחכם דוד ששמך יחיה? זה חכם דוד, זה הראשון שהגיע אליו. דוד שטרית. והשיב, אני צחקתי עליו. אמרתי, לא יוודע לך, שאני רוצה לדעת את שמך באמיתות, כדי לעשות על שמך התיקון. אני עושה תיקון לעילו נשמת מישהו, וזה לא אתה בכלל. ואם תחזב בי, ותסתיר ותעלים את שמך ממני, לא יהיה לך התיקון. איך אני אעשה דברים לעילו נשמתך, ובסוף זה אתה לא אשם. וישיב ששמו צלח, ואחר השבעות גם כן אמר ששמו האמיתי צלח. עוד שאלתי אותו מאיזה עיר הוא, וישיב מתימן. שאלתי אותו מה מלאכתו, וישיב צורף כסף. אמרתי לו כמה ימי שנותיו, וישיב שהוא היה בחור ומת קרוב לחופתו. אמרתי לו במה הייתה מיטתו, וישיב שנהרג במדבר בידי גויים. השם ירחם. אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. זה ראשי תיבות, אני אנה. וביקשתי ממנו שידבר בלשון הקודש, וישיב לא יודע. שאלתי אותו וכי לא יודע ללמוד משנה וגמרא, איך אתה לא יודע לשון הקודש? וישיב, איני יודע כלום. אמרתי לו, ולמה לא למד תורה כאשר אחינו התימנים, אשר רובם ככולם חכמים גדולים בתורה? וישיב, כי הוא היה יתום מקטנותו. ולא היה מי שישתדל ללמדו תורה. אמרתי לו, ואפילו פסוק שמה ישראל אינו יודע? וישיב, כי הוא יודע. וביקשתי ממנו שיאמר שמה ישראל, ותכף אמר כל הפסוק במרוצה ובדקדוק. זאת אומרת, שמה ישראל הוא ידע. אמרתי לו, כמה שנים יש לו שהוא מאז שהוא מת? וישיב שבע שנים. אמרתי לו, ואיפה היה כל השבע שנים? וישיב, כי נכנס בגוף כלב, ואחר שבע שנים מת הכלב. ויצא, ובא להשתתח על קבר שמעון הצדיק בתור נשמה, ולא קיבלו, ודחה אותו, ונשאר משתומם נע ונעד, והלך לו להישען תחת עצי הזיתים. וכששמע כל אש להבת המחלוקת של אלו האנשים,
ותכף הוא מיד נכנס לחצר והתחבא בבית הכיסא. ואז האישה נכנסה בחוזקה ובכעס גדול, והמשיכה לריב בתוך בית הכיסא, ומרוב כעסה ושיחה, ניתן לי רשות להיכנס בגופה. על הכעס. אמרתי לו, על איזה אבון הוא בא? על איזה עונש? מה, איזה דברים עשית כדי שקיבלת כזה עונש? זאת אומרת, 7 שנים בגוף של כלב, ועכשיו כל הזוועה הזאת, ואם תמצא לומר כי יש לו אבון וכי מיטתו המשונה, לא כיפרה בעדו, הרי אמרת שודדים, באו, הרגו אותך. וישיב, אין לו כל חטאת. מה פתאום, אני צדיק. אין לי עבירות. אני תיו וחיכו להי חשידה בשמיה, דאבדדינה בלודינה. אמר לו, מה, בשמיים? מה, מענישים בן אדם בלי דין? אתה סתם? מה, אתה חושב בשמיים? ואבישיב, על דקה בחינה, על זה אני בוכה. ואין לי לומר, כי אם גזרה היא מן השמיים. הוא כותב בסוגריים, נראה לעניות דעתי, אומר, איך יכול להיות הדבר הזה? בן צמח, זה בן ציון מרדכי חזן. כשנהרג זה האלוף במדבר שמם, מדור הרוחות, ומה גם, כי גם קבורה לא הייתה לו, נתלבשו בו רוחות רעות רחמנה לצלן. וגם על זה נאמר ויש נספה בלא משפט, או שיתבייש לגלות את אבונותיו, כי כן נמצא בדברי האריזל שלפעמים הרוח מתבייש להגיד פשעיו. בדעת הרוח הוא כאילו לא עשה שום עבירה, אבל פי שזה כמעט לא כל כך שייך, כי אוטומטית אם הוא לא למד, אז ודאי שהוא נכשל בחילול השבת, וכו' וכו'. אבל פה אתה רואה שזה מה שהוא אמר לו, אומר מה שמסתבר זה מה שנמצא בדברי רבנו האריזל, שלפעמים הרוח מתבייש להגיד את פשעיו. אמרתי לו, לעת אתה הקולות יחדלון, כוונה תעצור, תפסיק, שמע בקולי יצחק כי תצא זאת מגוף האישה, וכל אשר תאמר אליי, איזה מין תיקון, אעשה לך בעזרת השם. מה שתרצה, לימוד, משניות וקבלה וזוהר, זה גדול, אחד מגדולי תלמידי רבי בן ציון חזן, מהבן ישחי, רבי בן ציון חזן, והשיב, לא, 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 לא מוכן. אמרתי לו, למה? והשיב, כלל לא אצא מכאן. כי יש לו מנוחה גדולה, ואיפה אני אצא להיות נע ונד בארץ? והיה כל מוצאו יארגהו, הכוונה, כל הכוחות החיצוניים יכולים להשתלט עליו. עניתי הוא כי תכף הוא מיד אעשה לו תיקון והכניסו בגן עדן. ואיך ימצאו אותך מלאכי החבלה הממונים עליו? וישיב לי, אתה משקר עליי, ואומר בפה דווקא, עניתי הוא אנוכי ישבה לקיים כל מה שישאל ממני. אומר לו, אני מוכן להישבע לך, שתעזוב את האישה, אני אעשה לך תיקון שתיכנס ישר לגן עדן. וישיב טוב, כי הוא רוצה שנעשה סעודה לתלמידי חכמים עניים. אמרתי לו, איזה מין תבשיל או מאכל רוצה? איזה סוג? וישיב לחם בית רוטול, זה סוג של משקל, בשר, אחד רוטול, אורס, בית רוטול. אמרתי לו, באיזה מקום נעשה את הסעודה? וישיב פה במקומי. והתחלתי לשאול ממנו, מאיזה מקום תצאי? מאיזה מקום? אתה רצית סעודה, תלמידי חכמים, עמלים בתורה, שזה מעלה גדולה לבוא מאוד. דרך אגב, כל רוטל זה 2.88 קילוגרם. אז אמר לו, מה אתה רוצה? איך תצא? אז אמר לו, מעיניה. אני רוצה להוציא לה איזה מעיניה. אמרתי לו, לא. וישיב מאוזנה, אמרתי לו, לא. אחר כך אמר, כרצונו. עניתי הוא צריך אני לדעת. אמר, איפה שבא לי אני אצא. וישיב ממקום שנכנס. אמרתי לו, צריך אני לדעת מאיזה מקום נכנס. וישיב כיבושה לומר, ממקומות הצנועים. אז הבנתי, וביקשתי ממנו שישבע על זה כדי שנאמין, ונתרצה להישבע. נתתי בידו המטפחת, ונתתי ממנו כעניין גמור ושלם. אחר כל זה קם ראובן, ושאל אותו אם רוצה שיאמר הוא למנוחתו קדיש. זה רבי ראובן שהרבני, שהגיע אליו ודפק אצלו בדלת וסיפר לו את הסיפור. אמר לו, כן. אמר לו, כמה זמן? וישיב, בית שנים. אמר לו, ולמה כל כך? והלו משפט רשעים בגיהנום 12 חודשים. וישיב, הלוואי ויספיק לתארו מתאומתו שקיבל בשבע שנים בזמן שהוא היה בתוך הגוף של הכלב. ועוד שאל אותו הנזכר אם רוצה להדליק לו שמן, הכוונה להדליק לו נרות, וישיב, כן. אמר לו, כמה זמן? ישיב, 3 חודשים, ודווקא בשבתות וראשי חודשים. חזרתי אני ואמרתי לו, הרי אני עכשיו הולך לביתי. לטבוח טבח ואכן סעודה, למחר ולצוות ל10 תלמידי חכמים שיבואו לאכול ולברך. אבל אל תשכח את הקניין. הבטחת
וישיב כי אינו רוצה לצאת בשום אופן, לא רוצה. אמרתי לו, ולא עכשיו לקח את הקניין גמור שיצא, וישיב כי החברים שלו, המתחברים עמו, אין מסכימים עמו בזה, וגם לא מניחים אותו לצאת. אמרתי לו, נעשה גם להם תיקון. וישיב כי הם אינם יהודים, ומה יעזור להם התיקון? אמרתי לו, אם כן, צא אתה בשלום, ואני אוציא אותם בעל כורחם, הן בשמות הקודש, בשמות אחרים. וישיב, איני רוצה שאם כה תעשה להם, תזיק אותם. אתה תזיק את החברים שלי. אמרתי לו, מה אכפת לך? הם לא יהודים. ישיב, על כל פנים, הם חברים אוהבים שלי. אמרתי לו, בינה הגיגי, הכוונה, תבין את מה שאני אומר. צריך אתה לדעת, אם תצא ברצוננו הטוב, אז טוב לך, כי נעשה לך התיקון. ואם לא תצא, בעזרת השם, אביא מי למחר 10 תלמידי חכמים, 10 שופרות, ונגזור עליך, נחש, נידוי חרם שמתה, ונוציא אותו בעל כוחו, וישיב כי הוא אינו מפחד. ותכף ומיד נתן זרועותיו זו על גבי זו, ואמר לי בזה הלשון, הרני לפניך, אם תוכל לשרוף, להרוג, להמית, להקות. תעשה לי מה שאתה רוצה, אני לא יוצא. אני טיב, כי אני עושה לו התראה שיצא, ואם לא מראתי אחר איתו. באותו שעה בכה והתחנן לי בזה הלשון, אני גר, אביון, יתום, אני. רחם עליי, חמול, חוס. אני טיב, הרי אני מרחם עליך, אבל אתה מאבד עצמך לדעת. באשר אינך שומע לכל מורים, ואם אינך חפץ, יעשה לך תיקון. תגיד לי, מי אתה רוצה? מישהו אחר שיעשה לך בדור הזה בירושלים, שראוי ומקובל בפני הקדוש ברוך הוא, כדי להביא אותו לכאן, שיעשה לך התיקון שלך. וישיב יש הרבה, וגם אתה ירא השם כאחד מהם. ענה ראובן ושאל ממנו על עצמו, ואני כיצד? וישיב לו, גם אתה טוב. אני טיב, אם כן, למה אינך רוצה לצאת כדי שנעשה לך תיקון? וישיב, כי הוא רוצה שיבוא הגאון הראשון לציון, נרו לכאן. זה היה הרב יעקב שאול אל ישר, בעל הישא ברכה. הוא עלה להיות ראשון לציון בתף רשנון ג' 1893. ויעשה התיקון עמכם. אמרתי לו, כי הגאון הראשון לציון הוא זקן מופלג בן פורת יוסף. ובכוחו אז אין כוחו אתה. איך הוא יבוא? ישיב שירכב על עגלה של סוסים ויבוא. אני טיב, גם זה אי אפשר, כי הרבה הקשת לשאול, כי הראשון לציון אין בכוחו ללכת אפילו 4 אמות, 2 מטר. אמנם מבטיחך כי אבקש מלפניו ואתחנן לו שיתפלל בעדך וחיה. וישיב מה טוב ומה נעים ותזכה למצוות. ואחר כך הלכנו כל אחד למקומו. ושלחנו לשאול את פי מורנו ורבנו הרב רבי יחיה התימני על עניין זה. וישיב אמת, כי זה 7 שנים מיום שנהרג בחור אחד בעירנו ביד הגויים. מבני רבי אברהם אראקי, אך שמו אינו ידוע, וכששמענו זה אמרנו, ודאי אמת יגח יקרו, הוא זכר את זה, שהיה בחור כזה שמת בתימן. וראובן הנזכר הלך אצל הגאון הראשון לציון, נרו, והגיד דבריו ליעקב, מתחילה והצוף. יעקב זה רבי יעקב שאול אל ישר, משיב הגאון נרו כי הוא מוכן לפרוע כל הוצאות הסעודה מכיסו. ודווקא כי יתקבצו למחר 10 תלמידי חכמים ותלכו לשם, ותראו דבריו אם באמת רוצה לצאת, תעשו הסעודה. וביום 5 בבוקר הלכתי למקווה, וטבלתי ותיארתי עצמי וציוויתי לראובן שיקבץ לנו 10 תלמידי חכמים אבירי לב, שלא יפחדו ממה שהם הולכים לראות. וגם אני הלכתי אצל ידיד נפשי הגביר כבוד הרב רבי מנשה בצוץ, נרו יהיר, הוא היה גם יליד בגדד. וסיפרתי לו המאורע ולקחתי אותו עימי, וגם שופר לקחתי ועוד לקחנו בידינו עשב, הנקרא רודה, זה פגם, ובלשון ערבי זדב. וחילקנו לכולם, זה מועיל כנגד המזיקים והרוחות וכו' וכו'. ונכנסנו שם, וקיבלנו עלינו מצוות עשה של התשובה. ואמרנו וידוי בלב נשבר ובדמעות שליש, וישבתי אני אצל האישה, ותפסתי הדופק בידי, כנראה על ידי איזה משהו, איזה כיסוי של בגד, שאת צריך לגעת לה בדופק, והתחלתי לעשות הייחוד של הפקד עליו רשע, הנזכר בשער רוח הקודש, יש ייחוד גדול ונורא שמייחדים שהוא יוצא מהפסוק הפקד עליו רשע. זה פסוק שנאמר בספר תהילים פרק ופתד פסוק וב. הפקד עליו רשע ושטן יעמוד על ימינו, שהוא עוזר לענייני הרוחות. ואני עודנו בתוך האיחוד והתחיל לצעוק עליי הרוח, מה אתה רוצה? כוונתו הייתה לבלבל אותי, ואני לא עניתי בשום דבר, ודווקא התבלבלתי באמצע האיחוד כמה פעמים, וחזרתי עליו, וכשגמרתי הייחוד נכנסתי עמו בשאלה של אתמול, והשיב לי כנזכר לאל, אחד לאחד, את השמות ואת העניינים, למצוא חשבון, וזה עשיתי לך תחילה, כדי שישמעו כל החכמים הנמצאים. כנצי למילים, הכוונה, הסוף של הדיבור אינו מתרצה לצאת כלל ועיקר, וחזרתי לעשות הייחוד, ולכוון להוציא הנפש והרוח המתלבשת במקום הדופק, כמו שמוזכר בדברי הרב, והוא התחיל להוציא לשונו, וצוחק, ולועג לי. ותכף ומיד הקטי אותו מכה גדולה על לחיו. של האישה, אבל הוא מרגיש, כי הוא עכשיו שמה.
ודיברתי עמו קשות וכללות נמרצות, ואמרתי לו בזה הלשון, אנחנו אלה פה קהל גדול וקדוש, ושכינה בינינו, ברשות בית דין של מעלה ושל מטה, ורשות סנהדרין גדולה, סנהדרין קטנה, ורשות התורה הקדושה. הרי אנחנו גוזרים ומנדים ומחרימים אותו, שאם לא יצא מכאן, והתחיל לצעוק, הרי אני יוצא. והייתי יושב לימינו, והדופק שלו בידי, וכשנתתי לו המטפחת לקחת ממנו כעניין שיצא, נתתי מידי הימנית לידו השמאלית. וימיין, ויאמר לו, אדוני, ולא זאת היד, כי אם זו היד הימנית, רצה את היד לתת ביד ימין. וכל החכמים הם הראו כן תאמו, וכשגמרתי עם קניין, ביקש ממני שנלמד למנוחתו גם כן. ועניתי הוא, איזה מין לימוד חפץ, עם זוהר הקדוש, משנה, גמרה, וישיב, אתה חכם, יודע מה שצריך ללמוד. אמרתי לו, וכי הוא לא שמע מבדין של מעלה, מה תיקונו? וישיב, מאיפה יודע? והוא היה בגוף הכלב. אני לא יודע. אמרתי לו, כשיצא מהכלב, לא שמע, וישיב, לילה אחד דווקא יצא, ואחר כך נכנס בגוף האישה. אז הוא לא הספיק. אמרתי לו, רצוני לומר, מזמור יענך, זה מזמור כף בתהילים, ואינועם יושב בסתר, והבקשה, והשכבה, וקדיש. כל אשר לכל כפי סדר עשה, מהרשו. מורנו הרב רבי שמואל, בן רבי חיים ויטל. זה הבן. בנו ממשיך דרכו של רבי חיים ויטל. במעשה הרוח הנזכר בסוף שער הגלגולים, אם יספיק בזה, וישיב כן. והתחלנו ללמוד בכינופיה ביחד כל הסדר הנזכר, וחזרו להוציא לשונו ולהתלוצץ עלינו, ואני חרה לי עד מאוד, וחזרתי והכיתיב על לשונו. מכה עצומה בכל כוחי. וקם לפרקס בידיו ורגלה ועשה סימנים כאילו הוא יוצא. אך שקר, לא יצא. וכל מה שדיברתי עם הוא עוד לא השיב תשובה, ואני בראותי ככה אמרתי בוודאי, בזאת המכה התעלם, והתחרטתי הרבה והצטערתי. וכל מה שהשתדלתי בקולוס ותעצומות לא הועילו תחבולותיי, ולא השיב אפילו אות אחת. ואולי עשה כן כדי שנתאה ונאמר שיצא. בראותנו ככה קמנו והלכנו לשלום, כל אחד למקומו. אני החתום מטה, אנו החתומים מטה. בעינינו ראינו את כל מה ש... סיפר רבי בן ציון חזן, ולראיית האמת והצדק כתבנו וחתמנו שמותינו היום כף אב הנחמות, יהפכהו השם לטובה, שנת תפרי סמך ג' הצעיר, יום טוב ססון, הצעיר שלמה שקו הכהן, הצעיר דוד משה קטן, הצעיר אהרון משה קץ, הצעיר יוסף אהרון קץ, הצעיר יצחק לוי, סת, ואז שתקון עוד רשימה של עוד רבנים שכולם חתמו על זה. הצעיר אליהו רחמים בן כבוד הרב רבי שלום מלכה, הצעיר יצחק בן אברהם סגל, הצעיר יוסף מתנה, ישמרו צורו וגואלו, עבד השם מנשה בצוץ יצאו, זה הגביר שהגיע, הצעיר יעקב מזרחי סת, הצעיר רובן שערבני, זה שהביא את רבי בן ציון חזן, הצעיר חזקל רחמים יצאו, הצעיר חזקל עזרא מזרחי. זה בעצם שהוציא לאור את החיבור. וביום ערב שבת, אחר, ערב שבת קודש אחר הצהריים, הלכתי שם עם שתי חכמים, דווקא לראות איך יפול הדבר, ואמרה אישה כי אתמול בלילה קצת, מצאה היונה מנוח, היה לה קצת מנוחה אמנם, עוד הרוח מצער אותה לעתים רחוקות ולא כמקודם, ואני משתהם אחריש למצוא אופן, אשר בו נציל את האומללה, יפה שעה אחת קודם. ויסע עיניי וערב, והנה השמש, והנה השמש של שמעון הצדיק בא ועימו קצת אנשים. הכוונה זה שמערת שמעון הצדיק, יש שם האשמה שבקבר וכו' וכו', כי כן דרך קצת אנשים יראה אלוקים לבוא בכל ערב שבת קודש למערת שמעון הצדיק להשתתח וגם להתפלל מנחה. ונזכרתי שהרוח אמר שהצדיק שמעון עליו השלום דחה אותו ולא קיבלו להשתתח על קברו. אז אמרתי לאישה, הסירי סמלת שביח מעלייך ולבשת מלכות כדי להיכנס למערת שמעון הצדיק. כוונה תתלבשי בגדים טובים. ניקח אותך למערת שמעון הצדיק, וגם שלחתי אנשים לקבץ לנו עוד בני אדם שיבואו עמנו, וכן היה שקיבצו לנו יותר מי"ב אנשים. והלכנו כולנו יחד למערת שמעון הצדיק, וקודם כל נכנסתי לבדי והתפללתי שמה, כי בזכות הצדיק יעזרנו הקדוש ברוך הוא שכינתי, וחזרתי ויצאתי אצל הקהל, והאישה עומדים בחוץ. עשיתי הייחוד הנזכר לאל, והתחיל הרוח לפרקס, וגזרתי שתיכנס האישה פלונית בנן פלונית לבדה. הכוונה היא לבד, לשמעון הצדיק. והנחש יחול על הרוח שהוא פלוני בן פלוני אם ייכנס עימה. הוא אמר לאישה, את חייבת להיכנס עכשיו לבד בפנים, ואם גם הרוח ייכנס איתך, הוא יהיה מנודה, מוחרם ומושמט. ודחפתי את האישה למערת שמעון הצדיק, ואנחנו עמדנו בחוץ ואמרנו, כל סדר מוהרשו.
והבקשה ליציאת הרוח, הכל בלב נשבר. ואחר כך נכנסנו למערת שמעון הצדיק, ומצאנו את האישה מתעלפת. ועוררנו אותה. וביקשה ממנו שנוליך אותה לביתה, כי הרגישה שעברו עליה כמו חבלי יולדה. איסורים נוראים. וכן עשיתי שלחתיה לביתה, והלכנו למקומנו כסבורים שלא יצא הרוח. יען שראינוה מרטטת ומפרקסת בהליכתה. ביום שבת קודש, הלכתי אצל ידיד נפשי, הגביר כבוד מורנו הרב רבי שלום מוסייאיוב, נרו יאיר. הוא היה מעשירי בוחרה ומראשוני העולים לירושלים בשנת תרנ"ן. וסיפרתי לו כל העניין, והביאני המלך הדרה והראני את כל אוצר הספרים, כתבי יד העתיקים שלו, ומתוכם כהן החשמל ספר ישן נושן מכתב יד קודשו של מהרחו, רבי חיים ויטל. ושם הספר תעלומות החוכמה, אשר שמו מורה עליו כי לא נותן להתגלות. ומצאתי בו דברים נפלאים, והכריחני לחזור עוד הפעם אצלו ביום ראשון, כדי להעתיק ממנו דברים השייכים לענייננו. דברים שקשורים להוצאה של הרוח. וביום אחד הצעתי הדברים לפני מורנו ורבנו הרב החסיד האלוקי כבוד מורנו הרב רבי שאול דוויק הכהן, מרבני ארם צובה יגן עליה האלוקים, ובפני הרב החסיד השקטן בתורה כבוד מורנו ורבנו הרב רבי אברהם אנטבי, ובפני ידיד נפשי החסיד המפורסם כבוד מורנו הרב רבי עזרא רפאול הררי, והרשוני על זה, אמנם לא במהירות אלא אחר כל העמל ותורך, והצילו מעודם עליי וברכו אותי שיעזרני הקדוש ברוך הוא וחיזקו ואימצו את לבבי לבעל הרפא חס ושלום, שלא יעזוב את האישה ככה מסכנה. וכן עשיתי כשפיר גזרתם, כוונה מה שהם גזרו עליי, וטבלתי והלכתי שם לבדי, ועשיתי ייחודים, וכל מה שטרחתי לא רצה הרוח לדבר עם מי ועשה עצמו אילם. וכל מה שאדבר לו הוא צוחק בפניי דווקא. אז אמרתי, קראו לחכם דוד שהוא בקי בשמות התומה. אמרתי, קראו לאחד, והלכו וקראו, ותכף הוא מיד התחיל לעשן ולהקטיר לפניו, וכתב לו שמות על ידיו, רגליו, והתחיל לדבר עמו. והנה ישבתי מנגד ושתקתי, והתחיל לשאול אותו מי הוא, ולא רצה להגיד לו. ואחרי כל עמל ותור אחד שאמר לו, מה רוצים ממני? אני איני יהודי. אני בכלל לא יהודי. היהודי התימני כבר יצא מפה ביום השישי במערת שמעון הצדיק. וחזר לשאול אותו, איך אינך יהוד? אין אינך יהודי? אגיד ענה לי, מאיזה עם אתה? אפשר מבני העמה, הכוונה מהערבים, וישיב יותר עם מבני העמה. אמר לו, אם כן, מי אתה? וישיב מעובדי השמש. אמרתי לו מה שמו ולא רצה להגיד לו בשום אופן, והתחיל חכם דוד לכתוב לו שמות בקערה חדשה, וקם הרוח להתלוצץ עליו. וכותב באצבעו על כפו השנית ולועג בלשונו. הרוח עושה ככה, כותב לו על היד, כאילו, ואומר לו, לא יועילו כתיבותיך. וחכם דוד מחק הכתיבה במים ורצה להשקוטו. והיה שוטה ואחר כך זורק את המים בפני חכם דוד ועל זקנו וצוחק עליו וכותב לו עוד וישקעו ואחר כך התחיל לשאול אותו מי הוא וישיב כי הוא רעב ורוצה לאכול. וחכם דוד משיב לו, ייתן לו סם המוות. אמרתי, תנו לו רע, לא מגיע לו לאכול. והוא כועס עליו ואמר לו, למה אתה מקלל אותי בעלות רבות? וחזר חכם דוד לכתוב לו שמות והוא מתלוצץ עליו ואוחז את לחיו ואומר לו, הביט בפניי, הסתכל בי, אני אוהבך הרבה. הביטה, הוראה, אני אתן לך איזה דברים טובים. ככה הרוח אומרת לחכם דוד הזה. ומשים לו חכם דוד, אם אתה אוהב אותי, למה רימיתני זה כמה פעמים אשר הבטחתני לצאת ולא יצאת? ואיקה משיב לו, לא אני שהבטחתיך, אלא היהודי התימני שהיה פה מקודם. ויצא על ידי החכמים שהיו ביום חמישי, וביום השישי, קרוב לערב, יצא במערת שמעון הצדיק, בכוח שמעון הצדיק. והחכמים נראו שקרנים אשר הבטיחו לעשות לו תיקון, סעודה ולימוד ועדיין לא עשו. ובוודאי הוא מוכן להזיק את בני ביתם אם לא יקיימו את מה שהבטיחו. הוא מחכה להם להזיק אם הם לא יעשו לו. וחזר חכם דוד ואמר לו שיצא גם הוא, וישיב כי הוא אינו רוצה לצאת, כי גם הוא אימו חברים תקיפים גיבורים, ולא נמוגה לבב כמו היהודי שיצא. הוא פחדן, יצא. ומה גם כי מקודם היה המקום צער? עכשיו, שהלך היהודי, התרחב המקום, וכל מה שהיה מדבר לו חכם דוד היה מתלוצץ עליו ומשיב דברים בשחוק. ואני יושב ושותק, ואמרתי אני בליבי, אם יחיה חכם דוד 1,000 שנים לא יוכל להוציא את הרוח הזה. כי הזרה שמענו מפי הארי החי שצריך להתחזק כנגד הרוח ולגעור בו ולמשול עליו כמלך אל העבד. ואם לא, אז הרוח לא ישגיח עליך ולא יפחד ממך. עד רבה יתלוצץ עליך ואפשר גם כן יזיקך. אם אתה עם הרוח או... כך מצאתי בכתב יד קודשו של מהרחו, רבי חיים ויטל. והפשלתי כלי לאחור ויצאתי משם וחיפשתי
על אהובי ראובן, רובי ראובן שרבני, וסיפרתי לו העניין וחזרתי אותו לעשות סעודה יפה שעה אחת קודם, והבטחתי כי גם בעזרת השם בישועתו נוציא את הרוח העקום, העובד כוכבים ומזלות, וישיב ראובן, כי למחר ביום ב' נזמין צורכי הסעודה, וביום שלישי בבוקר נלך שמה. וביום שני הייתי חלוש, ולא יכולתי ללכת שמה, כי הדרך רחוק מחוץ לעיר יותר מ-10 דקות, ובליל שלישי עשיתי שאלת חלום, עם אמת היהודי יצא ונשאר העקום. ואם תמצא לומר שיצא היהודי ונשאר הגוי, האם יעזרני הקדוש ברוך הוא להוציאו? וישיבו לי איזה הוא חכם הרואה את הנולד, וצדיק באמונתו יחיה. וכשהתעוררתי בלילה שמחתי הרבה. זאת אומרת, איזה חכם הרואה את הנולד, אתה ראית את מה שבאמת עשה, עזר וכו'. וצדיק באמונתו יחיה, זאת אומרת, אתה על ידי האמונה שלך, תוכל לבוא ולהחיות את האישה הזאת. ותכף ומיד כתבתי קמי הקטן, בעל 8 תיבות ולא יותר. כי בטחתי בהשם יתברך שיעזרני להוציא את הרוח, ותכף צריך לאישה קמי. למה? כי אם לא יעשו כזה דבר, כתקנת רבותינו, זכרונם לברכה, שגופה יהיה רעוע, ועלול להיכנס בו שדים, מזקים ורוחות. אם לא יהיה עליה קמי. ולזה באתי בגבורות וכתבתי קמי, מה שאין דרכי בזה. ולא עשיתי עצמי חסיד שותה, כי פיקוח נפשות שנו כאן. אם נוציאו לה את הרוח ולא יכתבו לה את הקמע שישמור שלא ייכנס שוב. ובכיליון עיניים קיוויתי, חיכיתי לאור הבוקר, ואחר שהתפללתי שחרית לקחתי עצמי עמי את ידיד נפשי הגביר, כבוד הרב רבי מנשה בצוץ, וגם שופר, וקיבצנו יותר מ-15 תלמידי חכמים. והלכנו שם לעשות סעודה, וקודם כל ישבתי אצל האישה, ותפסתי את הדופק שלה, והתחלתי לעשות את הייחוד הנזכר. והרוח עשה עצמו חרש שדיברו בו חכמים, לא שומע ולא מדבר. ולא ידעתי טעמו. למה הוא לא מגיב? אם בשביל שהוא גוי, עקום, ולא מתפעל בשמות הקודש, או שהוא עושה ברמאות. וחזרתי על הייחוד כמה פעמים, ולא דיבר אפילו עוד אחת. והרבה הצטערתי, ושלחתי לקרוא לחכם דוד, והלכו וקראו אותו וישב, ועשה כמעשהו הראשון, כל מיני שמות תומה, כתורת, והתחיל לדבר עמו כל הדברים של אתמול. אחר כך אמרתי לחכם דוד, מה זה אתה מדבר עמו בפרח? תגער בו. והשיב כי הוא מתפחד, שמה יקהו פתאום או יזיק לאישה מרוב הכעס. כששתתי זה וכששמעתי את זה אמרתי לו, תשתוק, אני רוצה לדבר איתו. ותפסתי את הדופק בידי וכיוונתי כראוי ושאלתי אותו מי הוא, מאיזה עם. השיב שהוא לא רוצה לדבר עם הרבה אנשים, רק עם אדם אחד. אמרתי לו, אני האחד, תדבר איתי. ישיב כי הוא רוצה שידבר דווקא עם חכם דוד. עניתי הוא זה רחוק ממך, אתה לא תקבל את זה. כי לא תוסיף עוד לדבר עם חכם דוד. וישיב לי, אפילו תנבח ככלב, איני משגיח בך להשיב לך תשובה. לא רוצה לדבר איתך. והחזיר פניו מן כנגדי. ובראותי זה הרעמתי עליו בקולי, וגערתי בו, והראיתי לו פנים של זעם, וגזרתי עליו בנידוי חרם שמתה, שיומר שמו במהרה, וישיב עובד שמש. אמרתי לו רשע, ושם רשעים הרכב. תאמר את השם שלך האמיתי. יפה שעה אחת קודם. מה אתה אומר לי, עובד שמש? והוא אמר לו, אשרוף אותו. ואם לא, ואמרתי לו, אשרוף אותו, וישיב זה שמו, אשר יקראו לו עובד שמש. זה השם שלי. אמרתי לו, אני רוצה לדעת את שמו ושם אמו תכף ומיד, וישיב אני לא מגיד לך. והחזיר פניו ממני, אז תפסתי את לחיו בידי השנית, בחוזר גדול, להחזירו כנגדי, סובב את הראש, וענה ואמר לי, דייך, אני חושב שיגיע לך נזק, וניחמת באחריתך. אתה תנזק ממני. אמרתי לו, רשע, אני לא רוצה שום דבר, כי אם את שמו. וישיב, מה לך ולי? אני לא יהודי. היהודי התימני יצא ביום שישי. עניתי הוא שיקח קל וחומר, אם יהודי יצא, לא כל שכן הוא שיצא. וישיב כי בשום אופן לא יצא, וכל מה שיש בכוחך לעשות עשה. כשיומי זאת חרה לי הרבה וחזקתי ידי בידו, ותפסתי ידי בחותמו בכוונה ידועה אצלי. הוא אומר, כיוונתי איזה שם קדוש שאם נוגעים בחותם, והתחיל לצוק עליי, תעזבני, תעזוב את ידי. ומשך את ידו בחוזה גדול ובכעס, והראה לי פנים זעופות, והיה רוצה לשלוף את ידו מידי, ורוצה להרביץ לי, להקוט אותי. ותכף ומיד עזרתי כגבר חלצאי, אמנם ליבי יחיל בקרבי. אומר, אני התחזקתי, אבל בלב אני רועד מפחד. ותפסתי ידו בחוזק גדול, תהילות להשם יתברך, שנתן לי כוח נורא. וכשראו החכמים, ישמרו צורם, כך צעקו עליי, תעזבו, תקום תברח, למען השם יתברך.
אמנם אני לא שמעתי בקולם ולא יתתי להם אוזן קשבת, כי אמרתי, אם באמת תעזוב את ידו, אז סכנה עצומה צפויה לי בר מינן. לא יכול לעזוב אותו. ומה גם כי הוא יתחזק עליי ביותר ולא ישגיח בי, והתלוצץ עליי, כמו שעשה לחכם דוד. אמנם מחזיקי נתיבותה, אני מחזיק טובה לידיד נפשי, הרב החסיד, סובר הרזים, כבוד מורנו רבי יום טוב ססון, שהיה יושב אצלי והיה מחזק את ליבי, ואומר לי, אל תשגח בדבריהם, חזק ואמץ, תמשיך, אל תעזוב אותו. וגם בחכמים חרה פה, וגר בהם שישתקו דווקא, ולא יפחדו עליי. ועיד בפניהם, כי יד הרוח הייתה קשה כברזל ממש. והרבה תמה עליי, איך יכולתי להחזיק בו שלא שלף אותה הרוח מידי, אם לא שעזרוני מן השמיים. וידיד נפשי הגביר היקר דרכים רבנן, שאוהב תלמידי חכמים, והוא גוף עצוב מרבנן, הוא גם עצמו היה תלמיד חכם, כבוד הרב רבי מנשה בצוץ, פרס כפיו בתחינה, וכה אמר בתפילתו, אי שמעון הצדיק, אנחנו אלה פה היום, כולנו יושבים בשכונה שלך, מסתופפים בצל תורתך, חבל על צדיק גדול כמוך, שיבואו אנשים אצלו, ויהיה להם שום נזק, חס ושלום. מהרוח הזאת, אשר על כן התפלל הקדוש ברוך הוא, על ידיד נפשי בן ציון, שיתחזק ויעמוד נגד הסמכמם הרשע, בר מינן, והתגבר עליו, ולא תעשנה ידיו תושייה, כי כל כוונתו לשמיים, והכניס עצמו במבוכה גדולה כזו, שלא על מנת לקבל פרס. ככה סיפר לי ידיד הנזכר, אחרי בית ימים, מטעם שראה אותי שכל פניי נתכסו בירקון והייתי רועד. ובראותי ככה, עמדתי בחוזק ואמרתי לו בזה הלשון, רשע, נבל, מוחרם, צא, צא, צא מכאן, כי אני גוזר עליך בכוח שמות שנתכוונתי בהם, ובכוח המלאכים, אשר העתקתי מספר כתב יד קודש מהרחו, אשר עד אתה לא נתנני ליבי להשתמש בהם זולת אתה, אשר הייתי מפחד, וירא מאוד לנפשי. והוכרחתי לכל זה, והשם הטוב יחפר בעדי, אמן כן ירצון, כי כל כוונתי לשם שמיים. והנה התחיל לצעוק בכל נורא, הרי אני יוצא, פנו מקום! הרי אני יוצא, פתחו את הדלת! כבר קצתי, נהרגתי, נאלצתי, נשרפתי, אנה אפנה, אנה אברח. והיה מקביע עצמו עד התקרה, וחוזר ונופל לארץ, וצועק, 6 פעמים. ומהיושבים קצת ברחו לחצר, והנשארים קמו עמדו. גם אני רעדה חזתני, ועמדתי על רגלי, כי ממש אריה שאג מלא עירה, רחמנה לצלן. מהקולות ששמענו, ובראותי כי באמת יוצא, וגם החכמים, נתקרקמו פניהם מרוב צעקותיו וקולי קלותיו, אזי צעקתי עליהם, שיאמרו והיא נועם. ותכף ומיד צעקו בקול גדול, והיא נועם, יושב בסתר, ואתה על שבעתה ממש. ואני הייתי מפחד על עצמי הרבה, שמה מרוב קפיצותיו ומכוח צערו, בפתע פתאום יקה אותי, כי הוא בכעס עליי. התחלתי להשביעו ולגזור עליו כנזכר לאל, שלא יצא כי היא מעצבע קטנה. ושלא יזיק לאישה כלל, ושלא יחזור להיכנס בה, ולא יזיק לשום אחד מהעומדים. שלא ייכנס בגוף שום בר ישראל, ואחר כך התחלתי לתקוע בשופר, ולכוון בכוונות הנצרכים, עד שגמרו ג' וד' פעמים, והיא נועם יושב בסתר, והנה נחה שקטה הארץ לקולו, ונשארה האישה מתעלפת כמו 5 דקות. ואני חשבתי שכל זה עושה ברמאות, ולא יצא. ואמרתי לחכמים כי שקר לא יצא, כי שום סימן אין לאישה באצבע. כשבאה אם האישה ועוררה אותה תכף ומיד, נתנה ידה על אצבע רגלה, והתחילה ליצוק מר, כי מרגשת כאב גדול, כאילו חתכו אותה בסכין. אז התמלא לי בי גיל ושמחה, ואמרתי שבוודאי יצא, וכל עוד שהאישה מצטערת וצועקת מכאב אצבע רגלה, כך גדלה שמחתנו כולנו, ותכף ומיד תליתי עליה קמיה, שכתבתי בלילה, וקמנו להתפלל מנחה, כדי לעשות סעודה אחר כך, והתפללנו בשמחה רבה, כמוצאים שלל רב, וישבנו לאכול ולשתות, ושגמרנו פתחתי פי, בשניים גרגירים דברי תורה על השולחן, וכשגמרתי עמד ראובן ואמר קדיש והשכבה, על רפואת נשמת הרוח, צלח בן דבורה, נשמתו עדן. עד כאן הסיפור. יש בהמשך הקונטרס את הדברי תורה שהוא בא ואמר שם. באותו העסק. הסיפור הזה, באנו וקראנו אותו. מי שקורא רגיל בסיפורים של רבי יהודה פתיה, לא כל כך התרגש מהדבר הזה. אבל הנקודה היא, צריכים לדעת, יש דין ויש דיין, ורבי בן ציון חזן, באותו זמן שהוא עשה את זה, הוא היה בגיל 26. והקדוש ברוך הוא, לא אלמן ישראל, מדי פעם הוא עושה דברים כאלו, שבעצם מאירים אותנו, שעל הכל יביא האלוקים במשפט. כמה צריך לבוא ולהיזהר חס ושלום, לא להיכנס למחלוקות,
לקטטות, לכעסים, כי בעצם זה הדרך, וזו הסיבה שהרוח נכנסה לגוף האישה. השם יצילנו, נזכה לחזור בתשובה על כל עוונותינו, נזכה לקדש שם שמיים, ולעשות רצון השם כרצונו, אמן כן יהי רצון. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפי העליון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכרו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, תזכירו ויצליחו, תזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.